שוט! יום הולדת? אהלן! יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמח, יום הולדת שמרי. מזל טוב! יום הולדת שמח! בן כמה הוא? היי עומרי! בן כמה אתה היום? רק תהיה צעיר יותר. בן כמה? 32. 32. אז עומרי, שיהיה לך המון מזל טוב, ושנראה אותך מהר וקרוב, ותהיה איתנו בקשר, ושיצליח לך כל מה שאתה רוצה. מרחוק אני נראית רזה יותר וצעירה יותר. ותמיד יפה. בבקשה, דותן. מזל טוב עומרי. עומרי, דותן, דורון, תתקרב אתה. מזל טוב אח שלי, בוא, נגיד לך משהו ביחד. שיהיה לך מזל טוב. יו. אנחנו מתגעגעים אליך. כן, דותן. ואוהבים אותך. נשיקות, חמושים. אבא. היי! מזל טוב ילד, שיהיה לך בכיף ותעשה חיים. ותהיה בקשר. שיהיה הרבה מזל טוב. תמשיך לעשות חיים. היום יום הולדת. קונגרצ'לסימו. אבא